חבר'ה פה מעדיפים ככה, בלי להקריא להם, גם לך זה יחסוך קצת בקול של זה. נכון. אז זה חברים, אתם מוזמנים לענות. טוב, נראה לי נתקדם, הגענו ליותר מ-70%. אוקיי, אז באמת הרוב ענה נכון, התשובה היא ד'. סליחה, אבל טייפויד פיבר זה סלמונלה, רזברים לא מקבלים? אז אוקיי, לרוב לא מטפלים, וגם אם מטפלים אז ביאזיניל, אוקיי? אז לגבי גסטרואנטריטיס, כולנו יודעים שלרוב הטיפול, הגישה היא שמרנית, טיפול אמפירי באנטיביוטיקה אינו מומלץ באופן שגרתי וגורף, ורוב הזיהומים חולפים לבד. לאנטיביוטיקה אמפירית אפקט מינימלי על מהלך המחלה, ואף יכולה להאריך את מצב הנשאות. במצבים כמו אי קולי מסוג 0157, אפילו אנטיביוטיקה עלולה להזיק ולגרום להומוליטיק יורומיק סינדרום. השימוש באנטיביוטיקה זה שימוש מושכל, שמור לחולים שהם עם תרביות של מחולל ספציפי, אנשים עם מערכת חיסון מדוכאת. פה הבאתי לכם את הטבלה לפי מחולל וטיפול. קמפילובקטר הטיפול הוא באזיתרומיצין, קולסטרידיום דיפיסי הטיפול הוא במטרונידזול, אי קולי ציפרופלוקססין, סלמונלה ונאנטייפי ספישז, כאילו זה לרוב לא מטפלים, זה טיפול תומך. שגלה סיפרופלוקססין, וברוקולרה דוקסיסילין וירסינה רק במחלות שהן קלות, אז כאילו לא מוכרח לטפל אנטיביוטי. עוברים לשאלה הבאה. מור, יש מישהו שרוצה להיכנס. טוב, הגענו ליותר מ-70%, אז נתקדם. אז התשובה כמובן היא פה גם ד', נטפל בכל מקרה של צמיחת אמיבה, טיפול בפלג'יל 500 מיליגרם כפול 3. היא כל פעם צריכה לסגור את הרול של האחוזים של הבדיקות כדי להתקדם. אם זה מפריע לך על המסך, אז כן. כן, זה מפריע. אוקיי. אז לגבי אנטה-אמיבה, 90% מהאנשים הם אסימפטומטיים, מטופלים שהם בסיכון לזיהום חמור, כמובן אנשים שהם עם מערכת חיסון מדוכאת, מבוגרים, ילדים, נשים בהיריון, אנשים על סטרואידים, אמוריות. לרוב ההופעה היא תת חריפה במשך שבוע עד 3 שבועות, הסימפטומים הם כאבי בטן, שלשול, דם בצואה, כמו שהתבטא בשאלה. במחצית מהחולים אפילו יש ירידה במשקל וחום ב-38%. אנחנו תמיד מטפלים בכל מקרה. נדיר שזה יגרום לסינדרום של שלשול כרוני, שיכול לחכות מחלות IBD, זיהום ממוקם בקולון שיכול גם להתייצג כמסה ולחכות סרטן מעי, זה יכול גם לגרום לפרי אנל ורקטו וג'יינל פיסטולה,
לכן הטיפול הוא תמיד מומלץ לכל החולים, גם אם הסימפטומים הם לא קשים. דיברנו על המינונים ומה הטיפול, שזה מטרונידזול. עוברים לשאלה הבאה. אז אנחנו מטפלים רק בגלל הסיבוכים, נכון? לא רק בגלל הסיבוכים, כי זה גם מחלה שהיא מדבקת, ללא קשר לסימפטומים ולתסמינים, את מטפלת תמיד בכל מקרה. שמנו דגש על האנשים שמאוד חשוב לא לפספס ולטפל בהם. נתקדם. אז כמו שכולכם שמתם לב מנוסח השאלה, מדובר בגרד. התשובה היא תהיה ג', עלייה במינון של אומפרדקס או החלפה ל-PPI אחר. אז הגישה תמיד לטיפול בגרד היא גישה שמרנית, טיפול בתסמינים. נתחיל מטיפול שמרני אפילו לא תרופתי, שזה שינוי באורחות חיים, שינוי בתזונה, סוג התזונה, ארוחות קטנות, הפחתת הכמות השומן והפחמימות, דברים שאנחנו יודעים שהם יכולים להחמיר את הגרד, כמו חריפים או חמוצים. הימנעות כמובן הימנעות בצריכת אלכוהול וקפאין, הימנעות והפסקת עישון, הרמת ראש המיטה אם יש סימפטומים ליליים כמובן, וכמובן תרופות שהן גם יכולות לגרום להחמרת הגרד, כמו טיפול בביספוספונטים, תרופות אנטיקולינרגיות וטטרציקלינים. הטיפול התרופתי מחולק ל-PPI ו-H2 בלוקר וסוטרי חומצה, אוקיי? מתי נחוץ, הכי חשוב, מתי נחוץ גסטרוסקופיה במטופלים שסובלים מגרד? כמובן אם יש לנו דגלים אדומים שיכולים להתבטאות בירידה במשקל, אנמיה, דיספגיה, גורמי סיכון שלרוב זה גבר, גיל מעל 50, השמנה, עישון וגזע לבן, כמובן גרד שהוא לא מגיב לטיפול שמרני ותרופתי ועמיד לטיפול שמרני. סיבוכים שאני קצת רוצה לגעת בסיבוכים של PPI, חסר בוויטמין B12 וברזל, היפומגנזמיה, עלייה בשכיחות שברים בצוואר הירך בגלל ירידה בספיגת הסידן, עלייה משנית של PTH, זה מה שגורם לשברים בצוואר הירך, עלייה בשכיחות דלקת ריאות נרכשת בקהילה, גם יש שיבוש במאזן הפלורה, ולכן בגלל דיכוי החומציות, אז יש שיבוש בחיידקים המועילים בקיבה, ולכן יש יותר נטייה לדלקת ריאות, עלייה בשכיחות זיהומי GI באותו מנגנון. מה שכן חשוב לטפל במינון המינימלי הכי יעיל ולתקופה הכי קצרה שיש, ולא להמשיך עם הטיפול בגלל הסיבוכים. כמו שאמרתי מקודם, ההבחנה היא לרוב קלינית, סימפטומים אופייניים זה רגרגטציה, צרבות, משך הטיפול הוא נע בין 4 עד 8 שבועות, אפשר לחזור על הטיפול במידה ומדובר בגרד שהוא עמיד, אבל בהנחה שאין לנו דגלים אדומים או אלארם סימפטומס. דגלים האדומים דיברנו, במטופלים שלא מגיבים לטיפול חד יומי ב-PPI ניתן להעלות את המינון לפעמיים ביום ולהמשיך את הטיפול לחודשיים. אפשר לנסות PPI אחר.
בהנחה שאין דיספפסיה, לא מומלץ לשלוח רוטינית לתבחין נשיפה להליקובקטר, אפילו בספרות ארדיקציה שלעיתים של הליקובקטר מחמירה את התלונות של המטופלים עם גר. פה הבאתי לכם שקופית שבה אני מציינת מתי באמת יש צורך בלפנות לגסטרוסקופיה. דיברנו מה הסיבות, זה טיפול עמיד שניסינו כבר חודשיים עם מינון של פעמיים ביום. החלפנו את הטיפול שזה גרד עמיד, אנשים שהם מעל גיל 50 הם גורמי סיכון, במיוחד אם זה גבר שהוא מעשן, עם השמנה בטנית, אנשים שגם סובלים בקע שרעפתי גם יכול לגרום, אנשים שהם עם רקע של סרטן בוושת או בארת אסופגס, כל אלה דברים שצריך לקחת בחשבון ובאמת להפנות את האנשים האלה לאנדוסקופיה. עוברים לשאלה הבאה. טוב, נתקדם. אוקיי, אז פה מדברים על בארת במישהו שהוא סבל שנים רבות מגר, בתשובת הפתולוגיה הייתה לו בארת ללא דיספלזיה, מה המעקב הדרוש במקרה זה? אז התשובה היא גסטרוסקופיה חוזרת בעוד שנה. זה תמיד נתקע לי אחרי שאתם סוגרים את הזה. אוקיי, אז קודם כל אני אתחיל להסביר מה זה בארת. בארת זה מטפלזיה שרירית הוושת, שינוי מסקואמוס לקולומנר, גורמי סיכון לאדנוקרצינומה של הוושת, אבל עדיין בסיכון נמוך. הסיכון עולה עם אורך המקטע ורמת הדיספלזיה. ככל שהמקטע הוא יותר ארוך והדיספלזיה היא יותר ברמה יותר גבוהה, אז כמובן יש יותר נטייה לאדנוקרצינומה. אז מה ההמלצות למעקב? המלצות למעקב, זה לא רשום בהנחיות של AFP, אבל קודם כל צריך מישהו עם בארת ללא דיספלזיה, צריך לבצע 2 בדיקות עוקבות בהפרש של שנה, ואז לבצע גסטרוסקופיה עם ביופסיה כל 3 עד 5 שנים. יכול להיות שחלק מכם יתפלאו למה אין בבחירה של התשובות את התשובה הזו של כל 3 עד 5 שנים. זאת הסיבה שצריך לקחת בחשבון שמישהו עם הבחנה של בארת ללא דיספלזיה צריך 2 בדיקות עוקבות בהפרש של שנה, ואז המעקב הוא יהיה כל 3 עד 5 שנים. במישהו עם לואו גרד דיספלזיה המעקב הוא כל 6 עד 12 חודשים, והיי גרד דיספלזיה זה טיפול פולשני אנדוסקופי של אבילציה או כריתת הוושת, ולאחר מכן מעקב שהוא יותר הדוק כל 3 חודשים. עוד פעם פה אני מזכירה בשקופית הזו שמטופלים שהם קרוניק גרד, שהם במיוחד עם גורמי סיכון, שאחד מהם זה גיל מעל 50, צריך באמת לשקול בחיוב את האנדוסקופיה, את הגסטרוסקופיה. אוקיי, פה דיברנו כבר על הגורמי סיכון לאנשים שאותם גורמי סיכון שכבר דיברנו עליהם בגרד, זה כמעט אותם גורמי סיכון, שזה המין שהוא זכר, שזה גבר,
שיש גרד שהוא ממושך, היאטל הרניה, סנטרל אובזיטי שדיברנו, השמנה בטנית, וכמובן עישון. סליחה, אפשר שאלה? לגבי ברט אמרת שאנחנו צריכים שתי בדיקות עוקבות, שתי בדיקות של מה? של ביופסיה או לא הבנתי? לא, של אנדוסקופיה, שעדיין זה לא השתנה מהמצב הראשוני שזה היה ללא דיספלזיה. אז שתי בדיקות עוקבות במהלך שנה? לא, שתי בדיקות עוקבות בהפרש של שנה, כאילו את עושה עכשיו גילית ברט ללא דיספלזיה, את עושה אותה אנדוסקופיה, גסטרוסקופיה בעוד שנה, ואם יש לך תוצאה של עדיין ללא דיספלזיה, אז המעקב יהיה בין 3 עד 5 שנים. אוקיי, תודה. בסדר? כן. אפשר עוד שאלה בבקשה? כן. מה זה אורך המקטע של הוושט? זה אורך של הוושך? לא, אורך מקטע של השינוי ברקמת הוושט, שבדרך כלל זה מעל 1 סנטים, אם אני לא טועה. אוקיי? תודה. עכשיו, אני מביאה לכם פה את תרשים הזרימה, איך לעקוב באנשים, קצת מכסה לי חלק מהשקופית. נראה שהגדלת את כל ה... לא, אני רוצה את הסרגל למעלה, זה הפול מכסה לי. מכסה? הפול מכסה, תלחץ X, אז פשוט תהיה שם לא, X. מכסה לי, את הסרגל מכסה לי את הכותרת למעלה. אין בעיה, יש לך שם 3 נקודות, אוקיי. ואז height floating panel. מרים, גם פה בשקופית הזאת שאת מציגה וגם בגורול, לא מוזכר העניין הזה שצריך לחזור על הבדיקה. כל עוד אין האמת היא דיספלזיה, שאני גם חזרתי לגורול, אוקיי? ושקודמת גם פרופסור יכול להתערב ולתת את דעתו, היה ויכוח על זה, אוקיי? את צודקת, בשתי המקורות של AFP וגם של הגורול, זה הם לא הבטיחו במעקב, אבל אני הבאתי את זה מרופא גסטרו, כאילו, זה מה שנהוג. עכשיו, אוקיי, אם אבל יהיה אנחנו... לכם בנוסח, שנייה, אם יהיה לכם בנוסח של השאלות, לא יהיה שנה, ויהיה לכם 3 עד 5 שנים, תבחרי את התשובה של 3 עד 5 שנים, אבל אם לא יהיה לך, זאת התשובה. אוקיי. פרופסור, אם יש לך משהו להוסיף, אתה מוזמן. לא, אני משתדל לא להוסיף. אוקיי, אז כמו שאמרתי, זה תרשים זרימה לקרוניק גרד, איך אנחנו מתנהלים עם אנשים שיש להם קרוניק גרד, הם לפחות גורם סיכון אחד של אדנוקרצינומה. קודם כל, כמובן, אנחנו מתחילים בגסטרוסקופיה לבדיקת סקר לברת, במידה ואין לנו ברת, אז כאילו מפסיקים את המעקב, במידה וקיבלנו שאין ברת בכלל, באנשים שיש להם ברת, אז מחלקים את זה ל3 זרועות, ברת אסופגס ללא דיספלזיה, שיטת המעקב, כמו שאמרתי מקודם, 3 עד 5 שנים, אנשים שיש להם לא גרד דיספלזיה, אז צריך לפנות לגסטרואנטרולוג ולקחת ביופסיה כמובן, אנשים עם דיספלזיה ברמה גבוהה, כמובן זה גסטרואנטרולוג וביופסיה. אם ממשיך בלא גרד דיספלזיה, אז אפשר להמשיך גם אנדוסקופיה, בהמשך כמו שאמרתי מקודם, בין 6 חודשים עד שנה, והי גרד דיספלזיה כמובן יהיה כנראה התערבות פולשנית, אוקיי? אז כמו שאמרתי, אנשים עם לא גרד דיספלזיה, המעקב הוא יהיה לאחר מכן בין 6 חודשים עד שנה, אנשים שיהיה להם היי גרד דיספלזיה, לרוב זה יהיה התערבות פולשנית, אבילציה, כריתת חלקית של הוושט, ומעקב יותר הדוק שנע בין 3 חודשים עד שנה, לרוב זה 3 חודשים, לא נתקלתי במקרים שזה פחות. אז כמובן שברת אסופגס זה, כמו שאמרנו מקודם, זה סיבוך של רפלוקס כרוני, יש קשר לסרטן ושת, עוד פעם פה הגורמי סיכון, דיברנו על זה גם עכשיו. אם שמתם לב בתרשים פה, בהתחלה בראש התרשים,
היה רשום שבנוסף לטיפול ב-PPI, יש אפשרות לטיפול, לקחת בחשבון שניתן לטפל באספירין ובסטטין, אבל ההנחיה היא לא גורפת לטפל באספירין ובסטטין, אלא אם יש לכם איזושהי הדוויה במקביל. נגיד מישהו שלוקח את האספירין בגלל מחלת לב, או בגלל סיבה אחרת, או את הסטטינים בגלל דיסליפידמיה. לפי הספרות ראו שיש הוכחה שזה כן עוזר במחלת בארץ, אבל זה לא חלק מהטיפול כקו ראשון, או אפילו כקו שני באופן גורף, אלא אם יש הדוויה אחרת במקביל לבארץ. שאלה הבאה. גם פה וגם בשאלה הקודמת התשובה מסומנת. אולי זה רק אצלי ככה? אצלי זה לא מסומן, למה? או, זה אצל כולם, התשובה מסומנת, תשובה ג'. יש חץ כזה, היא נראית שונה משאר התשובות האחרות. אם התשובה הנכונה היא באמת ג', אני לא יודע. כאילו האחרות זה עיגול לידו, ורק ג' חץ. את רואה את זה, מרים? כן, כן, שמתי לב. טוב, נתקדם. כן. אז כמובן התשובה היא ג' לתבחין נשיפה, אוקיי? מדובר בדיספפסיה. בבירור בדיספפסיה נשלים בדיקת נוכחות ל-H. pylori. האופציות לבדיקת H. pylori זה תבחין נשיפה, אנטיגן בצואה, סרולוגיה. היום בקליניקה פחות יש שימוש בתבחין נשיפה, זה יותר אנטיגן בצואה, סרולוגיה במקרים מאוד מיוחדים וזה רק רופא גסטרו. מתי יש צורך בגסטרוסקופיה? בחולים מעל גיל 60 או שיש דגלים אדומים. אוקיי, עכשיו פה יש פה קצת ויכוח על הגיל מתי לעשות גסטרוסקופיה. אני הבאתי לכם את התרשים מ-AFP, תכף אני אדבר עליו, והבאתי גם את המידע מהגורול. אז פה יש ויכוח שלפי ה-AFP צריך, לפי התרשים אנחנו מתייחסים בדיספפסיה לאנשים מעל גיל 60 ואנשים פחות מגיל 60. כמובן תמיד אם יש דגלים אדומים לרוב אנחנו נשלים את הגסטרוסקופיה. באנשים שהם מתחת לגיל 60 ואין דגלים אדומים אז אנחנו נשלים את בדיקת ההליקובקטר. אם יש לנו תוצאה שהיא שלילית נמשיך בטיפול ב-PPI, אם אין שיפור נעבור טרייסיקליק אנטי-דיפרסנט. באנשים שיש להם כמובן חיובי אז כמובן נטפל טיפול אירדיקציה של ההליקובקטר וכמובן נמשיך עם ה-PPI. לגבי גורול, מה שכתוב בגורול אני תכף אראה לכם, זה שרשום שה-cut off age לגסטרוסקופיה זה 45. עכשיו יש מקורות אחרים שגם אפילו 55. לא יודעת לפי מה תלכו, פרופסור יחליט פה, הוא יקבע, כי אני גם כאילו לא יודעת בבחינה למה יתייחסו, יותר לגורול או ל-AFP, לכן הבאתי את השתי מקורות.
אפילו במדיק-זם בתשובות לפעמים היה רשום מעל גיל 50. כן, אז זהו, זה מאוד שאלה טריקית כזה. אבל אני מאמינה שבנוסח השאלה יהיה או 45 או 50 או 60. לא יהיה שתי האופציות. כי נראה לי שמי שינסח את השאלה, הוא ילך לפי המקור שממנו שלף את השאלה, בנה את השאלה. אז אם את רוצה אם יש דווקא, למישהו עוד משהו להוסיף, אני אשמח לשמוע. אה, תראו, זה באמת דוגמה פה לנושא שבבחינה עלול להוות בעיה, כי יש לפי מקורות שונים, יש קאט-אופ שונה, אני התעסקתי בזמנו בכתיבת הנחיות קליניות בלאומית שירותי בריאות. אנחנו בנושא הזה אימצנו את ההנחיות של אחת הוועדות היותר מפורסמות בעולם, זה נקרא מסטריכט גיידליינס לדיספפסיה. הם מדברים שם למיטב זיכרוני על גיל 50 או משהו כזה. אני במבחן, אם זה יגיע למבחן, ואני מאמין שאם יש פה, לא ייתנו לכם איזשהו גיל שהוא יכול להיות בעייתי מבחינת כל הזה. זאת אומרת, או שיתנו לכם חולים צעירים מגיל 45 או מעל גיל 60. אבל אם נותנים לכם משהו ביניים, אני הייתי הולך על גיל 50, אני חושב שהפרקטיקה הנכונה אצלנו בזה זה גיל 50. אוקיי. אלא אם כן מישהו מכם יודע משהו אחר ועושה במרפאתו משהו אחר. 60 זה קצת יותר מדי. זאת אומרת, אם מישהו פה יהיה לו חולה בין 58 ויש לו דיספפסיה, ולמרות שאין לו אולי עוד הרבה גורמי סיכון, אבל אם זה גיל 58, אני חושב שיהיה קשה מאוד להגן עליו אם לא יעשה אנדוסקופיה ואחר כך יהיה בעיות, אוקיי? ומאידך אני חושב שאם יש מישהו בגיל 48 והוא לא עשה, יהיה קל למדי להגן על זה. זאת אומרת, אני הייתי הולך על 50. מעולה. טוב, עוברים לשאלה הבאה. נמשיך. אוקיי, כמו שרובכם עניתם, התשובה היא א' כמובן. אז אירדיקציה של הליקובקטר פיילורי, וידוא אירדיקציה בכולם אחרי טיפול, אינה מעשית או cost effective, זה לפי ההנחיות של הכוח המשימה הישראלי לרפואה מונעת. זה לא ממש cost effective, אבל בכל זאת ההנחיות הם והנהוג זה לוודא אירדיקציה אצל כולם. אצל מי בכל זאת לפי ההנחיות הישראליות כן מאוד חשוב לוודא אירדיקציה? זה מטופלים כמובן עם כאב קיבה, מטופלים שהסימפטומים הדיספפטיים ממשיכים, מטופלים שעם היסטוריה אישית או משפחתית של מלט לימפומה. מה הסיבה שיש וידוי אירדיקציה לכולם? בשל הירידה בשיעורי ההצלחה של אירדיקציית החיידק הליקובקטר. אז איך עושים את זה? עושים את זה אחרי סיום הטיפול ב4 שבועות, הטיפול האנטיביוטי,
שבועיים לאחר הפסקת טיפול ב-PPI. כמובן, כמו שאמרתי מקודם, איך בודקים? על ידי תבחין נשיפה, אנטיגן בצואה או גסטרוסקופיה. ילדים לרוב זה גסטרוסקופיה, זה לא תבחין נשיפה. דיברנו על המטופלים שחשוב באמת לוודא ארדיקציה. זה הטיפול, כולכם מכירים את הטיפול, הוא מחולק לטיפול מרובע עם ביסמוט, טיפול ללא ביסמוט כמובן מרובע, והטיפול העקבי והטיפול המשולש. אני לא אדבר על המינונים, כולכם כמעט מכירים את כל הגישות, אוקיי? אז בעיקרון הטיפול הוא טיפול אנטיביוטי פלוס כמובן PPI, נקסיום, כולל בסמוס ובלי בסמוט, והטיפול העקבי מחלקים אותו לשבוע, בין 5 ימים עד שבוע כל פעם, ומחליפים את הטיפול האנטיביוטי, אוקיי? אני עוברת לשאלה הבאה. טוב, נתקדם. בהחלט התשובה היא א', הוספת טיפול באומפרדקס. אוקיי, אז השימוש ארוך טווח בכל האנסד הלא סלקטיביים יכול לגרום לכאבי קיבה עמוקים. אין הבדל בין אנסד לא סלקטיבי בין אחד לאחר. גורמי סיכון שיחמירו את הסיכוי לכאבי קיבה זה הגיל המבוגר, שימוש בסטרואידים, היסטוריה של קיב בעבר, מינונים גבוהים וממושכים, אלכוהול ועישון, וכנראה גם זיהום בו זמנית בהליקובקטר. כמו שאמרתי, אין הבדל בין אנסד לא סלקטיבי אחד לאחר, מבחינת קיבים פפטיים וגם מבחינת יעילות. הסיכון אמרנו עולה עם המינון ועם משך השימוש, אוקיי? פה אני רוצה לגעת לדבר קצת על האנסד הסלקטיבי ולא הסלקטיבי. אז מה עומד בפנינו שאנחנו רוצים לבחור? אנחנו לוקחים בחשבון את הסיכון הקרדיו-וסקולרי וסיכון לדמם ממערכת עיכול. שיש לנו סיכון גבוה לדמם ממערכת העיכול, אז הנטייה היא יותר לקחת כמובן אנסד פלוס PPI או מיזופריסטול, ואם זה בינון, אם זה סיכון שהוא מודרט, שהוא אמצעי לא גבוה מדי, אם זה סיכון שהוא גבוה מדי לדמם ממערכת העיכול, אז הנטייה באמת לבחור אנסד סלקטיבי מסוג קוקס 2 ועם PPI או מיזופריסטול. אנשים שיש להם יותר הסיכון קרדיו-וסקולרי, הסיכון הקרדיו-וסקולרי גובר על הדמם ממערכת עיכול, אז הנטייה היא יותר לטפל בנפרוקסין פלוס PPI או מיזופריסטול. אנשים שהם סיכון מאוד מוגבר של מחלות לב, אז עדיף לא להשתמש באנסד ובקוקס 2, נהוג באמת להשתמש בנפרוקסין, אוקיי? יותר. אז כאילו ה-taking home message, אם הסיכון הגסטרואינטסטינלי, לדמם גסטרואינטסטינלי הוא גבוה, עדיף לבחור בקוקס 2. באנשים שהם עם סיכון קרדיו-וסקולרי גבוה,
להימנע מטיפול בקוקס-2. זה מה שאני רוצה שתפיקו מהשקופית הזו, אוקיי? עוד פעם, אותה שקופית יותר מפורטת. פה עוד פעם הסבר על הטיפול באנסט וקוקס-2. עוברים לשאלה הבאה. אפשר להמשיך? כן, נמשיך. אז אם שמתם לב, פה מדובר ב-IBS, לכן הטיפול יהיה טיפול סימפטומטי. נדבר קצת על IBS, Irritable Bowel Syndrome, שמאבחנים לפי רום קריטריה. בדרך כלל ההבחנה נעשית על ידי קריטריונים. צריך שיהיה אי נוחות בטנית, כאב בטן למשך לפחות 3 ימים בחודש, ב3 חודשים האחרונים, מלווה בלפחות 2 מתוך הבאים. שיפור לאחר יציאה, ההופעה קשורה לשינוי בתדירות היציאות, ההופעה קשורה לשינוי בצורה של הצואה. פה סיכמתי לכם בשקופית קצת עם צבעים, אותם דברים. יש עוד סימפטומים שאינם תומכים, זה נשמע שכאילו שהם חוזרים על אותם קריטריונים, אבל זה מה שכתוב בספרות, אני בדקתי גם בגורל. עוד פעם פה מדברים על סימפטומים שהם תומכים, שאינם בקריטריונים האבחנתיים של הרומז קריטריה, שזה תדירות יציאות לא תקינה, פחות מ3 בשבוע או יותר מ3 ביום, צורת יציאות לא תקינה, גושית, קשה, מימית, שזה כמעט כמו סעיף 3 ברום קריטריה, שזה associated with change in form או appearance של היציאה, מאמץ ביציאות, דחיפות, תחושה של פינוי לא מלא, ריר בצואה, נפיחות. אוקיי? מתי חשוב באמת לשים לב לפני שאנחנו מאבחנים מחלת IBS, לא לפספס מחלות כמו סרטן מעי, IBD, צליאק, סרטן שחלות. זה מחלות שיכולות להתבטאות קצת כמו IBS, לפעמים אנחנו עלולים לפספס במיוחד באנשים צעירים, אנחנו יותר נוטים להבחן IBS, כמובן אם יש סימני אזהרת גלים אדומים, זה מעלה את הספקות ואנחנו נרחיב את הבירור, בין אם זה קולונוסקופיה, בדיקות דם, ועוד הדמיות אחרות. סימני האזהרה, כמו שאמרתי, זה ירידה במשקל, דמם ממערכת העיכול, אנמיה, חום, סימפטומים ליליים. IBS פחות, לא אמור להיות תלונות של התקפי שלשולים בלילה. היסטוריה משפחתית כמובן של סרטן מעי גס, הופעה פחות שכיח IBS להופיע מעל גיל 50, למרות שהגילאים זה יותר בגיל צעיר, אבל גם בספרות רשום שזה יכול להופיע בעשור השישי. שינוי פתאומי בסימפטומים קיימים. אז מתי חשוב לשלול מחלות שהן יכולות להידמות או להתבטאות כמו IBS? אם המטופל סובל יותר מעצירות והוא מעל גיל 50, חשוב באמת להשלים קולונוסקופיה, לחשוב על מחלת קרון או ממאירות. בצעירים לרוב ניתן להסתפק בספירת דם, תפקודי תריס ואלקטרוליטים.
כשהתלונה היא יותר לכיוון שלשול, אז חשוב לשלול צליאק, IBD, כמובן אפשר להשלים בדיקות מעבדה שיכללו גלוקוז, יצואה לפרסיטים, בדיקת אי סבילות ללקטוז ופרוקטוז, פרופיל צליאק, קלפרוטקטין שמאוד עוזר, וקולונוסקופיה. פה בתרשים זרימה עוד פעם נכסה לי, אוקיי, פה בתרשים זרימה מתייחסים ל-IBS ומחלקים אותו בשלוש זרועות. זרוע אחת שמתי שיש לנו יותר תלונות של שלשולים, תלונות מעורבות שזה משתנה שלשולים ועצירות, וגם עצירות. מדברים פה על הטיפול הוא לרוב באנשים שהם תלונה של שלשולים, זה אנטיביוטיקה, אנטי-דפרסנטים, אנטי-ספזמודקס ופרוביוטיקה. עוד פעם, אותו טיפול כמעט בשלושת הזרועות, פשוט הגישה היא שונה מבחינת במה מתחילים ואיך ממשיכים, אוקיי? יש מה שנקרא גם IBS סקור, זה סקור שנותן ניקוד להבחנת IBS, זה סקור שיש בו 5 שאלות, ששואלים יותר על הכאב, חומרת הכאב, אם המטופל עכשיו הוא נמצא בכאב, עד כמה חמור הכאב, עד כמה זה מפריע לו בתפקוד היומיומי, עד כמה הוא מרוצה מפעילות המעיים, הכוונה לתדירות היציאות שלו, ועד כמה זה מפריע לתפקוד היומיומי שלו. אוקיי, מחלקים את זה ל-IBS מיילד, מודרט וחמור, עד ניקוד 75 זה מיילד, עד 174, סליחה, זה מיילד, מעל זה נקרא מודרט, ומעל 300 זה נקרא חמור. השאלה הבאה. טוב, נתקדם. אוקיי. אז פה מדברים על מעקב של קולונוסקופיה במטופל שנכרתו ל3 פוליפים מסוג טובולר אדנומה. התשובה היא קולונוסקופיה חוזרת בעוד 3 שנים. פה הבאתי לכם את הטבלה המסכמת לפי סוג הפוליפ, לפי גודל הפוליפ ומספר הפוליפים, מה התדירות של מעקב פוליפים. טובולר אדנומה, פוליפים מסוג טובולר אדנומה בין 1 עד 2 שהם פחות מ10 מיל, הפולו-אפ שלהם זה בין 10 שנים. בטובולר אדנומה שהם בין יותר משני פוליפים, אז זה הפולו-אפ זה בין 7 עד 10 שנים, מ3 ומעלה 3 עד 5, מ5 עד 10 פוליפים זה 3 שנים, וכמובן עם הייריסק אדנומה זה גם 3 שנים. בטובולר אדנומה שהם אוקיי, מעל 4 טובולר אדנומה, שהם מעל 4 פוליפים, אז המעקב הוא נע בין 7 עד 10 שנים, בין אם זה הגודל של הפוליפ בין 5 עד 10, אז זה 3 שנים,
במידה והמספר פוליפים נע בין 5 ל-10 פוליפים, אז הפולו-אפ הוא 3 שנים. היי ריסק אדינומה זה גם 3 שנים ללא קשר לגודל של הפוליפ. אני עוברת לשקופית הבאה. אנשים שהם יותר מ10 פוליפים, אז המעקב הוא שנה. יש עוד פוליפים מסוג serrated polyps, שבמידה ויש לנו פחות הגודל של הפוליפ הוא פחות מ10 מיל, ויש לנו 1 או 2, אז המעקב הוא נע בין 5 עד 10 שנים. במידה עד 4 פוליפים, אז המעקב יהיה בין 3 עד 5 שנים. וכמובן היי ריסק סיסייל serrated polyp זה 3 שנים. הייפרפלסטיק פוליפס עד 20 פוליפים, אז המעקב הוא 10 שנים. במידה והגודל של הפוליפ הוא פחות מ10